יש חוק טבע שני במערכות יחסים בין בני אדם, מדובר בפרדוקס מדהים. הפרדוקס הזה אומר את הדבר הבא. כדי לזהות צרכים, מה אנחנו צריכים לעשות? ולהקשיב. מה גיליתי? שהקשבה היא תהליך אנטי-ביולוגי. זאת אומרת, אנחנו נדרשים, כדי להתחבר כאגואיסטים, שזה לא מובן מאליו, לעשות פעולה שנוגדת את הטבע שלנו. למה ההקשבה היא אנטי-ביולוגית? כי מה היא דורשת? מאמץ, כל הכבוד. והטבע שלנו, הטבעי הבסיסי, הוא לשמור אנרגיה, הוא לא להשקיע. הדוגמה הכי פשוטה זה אני היום בערב, כשאני אחזור הביתה, אני כבר אומר לכם, אני מכיר את עצמי. יהיה לי רק חלום אחד. אשתי. אני כבר יודע מה החלום שלה. הוא שונה לחלוטין. איך אתה מחבר שני צרכים שבמהות שלהם הם קשורים לאנרגיה? אם היא לא תדבר, זה יצטבר אצלה. דרך זה היא נרגעת, היא מתחברת. אם אני לא אנוח, איך אתה מחבר? תחייך. מה? תחייך. שעות נוספות. בתשלום או לא? יש בעיה עם התשלום. הקשבה היא תהליך אנטי-ביולוגי. חבר'ה, וזה כל הסיפור. תאמינו לי, לא מדע ולא נעליים. אנחנו נדרשים לעשות פעולה שהיא לא טבעית. הטבע שלנו הוא לשמור אנרגיה. אתם יודעים כמה זה קשה להקשיב ללקוח? להקשיב לעובד, להקשיב לקולגות, זה המון אנרגיה. והיום אנחנו בכזה לחץ של להשיג את היעדים. זה לא פשוט. לכן, איפה אתה משקיע את האנרגיה שלך? יש פה שיקול של עלות תועלת. אז זה המורכבות השנייה. אחד, שני אגואיסטים. אם הם לא יקבלו עונה לצרכים, זה לא יתחבר. שניים, זה דורש המון אנרגיה. מצד שני, יש כאלה שמקשיבים. למה הם מקשיבים? ואז מגיעים לעיקרון השלישי. רוב בני האדם מחליטים להשקיע אנרגיה, שזו המשמעות של המושג מוטיבציה. בן אדם עם מוטיבציה זה אומר שיש לו החלטה, הוא בחר להשקיע אנרגיה. אדם בלי מוטיבציה זה אדם שבחר לשמור את האנרגיה שלו. מתי העובדים שלי משחררים את האנרגיה שלהם? שני מצבים. אחד, כשיש איום. לא שאתה מאיים, זה שהוא חווה את זה כאיום. אני רואה בצבא היום, זה שאתה מאיים עליו במחבוש והכל, זה מצחיק אותם. לא איום. עם מפקדים שאני עובד איתם. איך אתה מתמודד עם הדור הצעיר הזה? לא מאיים עליו. איום הכוונה זה מה שנתפס כאיום. שתיים, זה אם אני מפיק איזשהו רווח, תועלת, יכולה להיות חומרית, נפשית. סתם דוגמה קטנה עם ילדים. הבת שלנו הגדולה, שנים לא מסדרת את החדר שלה. שום דבר לא עזר. איומים החזיקו קצת זמן, שבוע, שבועיים. אם אתה מתמיד באיומים, אתה בסוף מגיע למלחמה. זאת אומרת, אתה באיזשהו שלב אתה נשבר. יום אחד, בגיל 17, נכנס לחדר שלה, החדר שלה בית מרקחת, מה אני עושה? הולך לאשתי, שואל אותה, מה עשית? שום דבר. שנינו מסתכלים, ופתאום היא נכנסת עם החבר שלה. מה פתאום קרה? מה השתנה? שזה מה? מה זה אומר? יש לה צורך פתאום. יש לה תועלת. לא, היא הייתה בסכנה. מה זאת אומרת סכנה? בלי חבר, היא הייתה בסכנה. אתה רואה את זה, אוקיי, יפה. ומה העיקרון הרביעי והאחרון במערכות יחסים שחשוב להבין אותם שמתעסקים בשירות? כשהאמון בין הלקוח לבין הארגון, או כשבין קולגות, או כשבין עובדים מנהלים יורד, כל אחד ידאג לעצמו. הבסיס במערכות יחסים הוא אמון. ותכף אני אעזור לדבר על האמון עם הלקוחות שלכם. איך מזהים רמה ירודה או גבוהה של אמון? זה עד כמה בן אדם ממוקד בעצמו. כשאני נכנס לארגון אומרים לי, זה ארגון של סוציומטים. בדרך כלל זה סימפטום של חוסר אמון. כשאנשים לא מתחשבים אחד בשני ולא עוזרים אחד לשני, זה בדרך כלל כי אין אמון ביניהם. וזה העיקרון האחרון. המטרה של ההרצאה זה ממש לתת לכם טעימה, ממש טעימה קטנה, או במילים אחרות, שתי מטרות, על רקע התחרות הקרבה וההולכת לארגון שלכם,
דרך אגב, אני יודע שכבר שנים אומרים לכם שתהיה תחרות. ולכן את האמת, אתם בסכנה. מה קורה כשלארגון אומרים כל הזמן, יש תחרות ולא קורה כלום? איך זה משפיע עלינו? אדישות. לא טוב. כי כשזה יבוא לכם, תהיו ברמת ערנות פחות גבוהה. יש לכם אתגר לא קטן. ראיתי אצל הרבה ארגונים ששנים זעקו, בסוף איבדו מהאמינות של המסר. ואז כשזה בא לך אתה מופתע. אני חושב שלבוא ולהגיד שכרגע זה פלופ, אני חושב במציאות של היום הסבירות היא מאוד גבוהה, מאוד מאוד גבוהה, שזה לא זאב זאב. ועל רקע התחרות ההולכת וגוברת, איך להציג על קצה המזלג את היסודות של שירות פנים והתהליכים של העברת מידע בינינו כמנוף לשיפור חוויית הלקוח והשירות החיצוני ללקוחות נשר. זו המטרה הראשונה, ממש על קצה המזלג להציג לכם את היסודות. 2, זה לאפשר לכל אחד מכם לפחות לקחת תובנה אחת מההרצאה הקצרה הזו, שממחר בבוקר תוכלו ליישם אותה כדי לשפר את השירות. יש פה המון מסרים, תיקחו רק אחד. רק אחד. אני אפילו מציע לכם, אם אתם ממש מחויבים לנושא, אפילו שכל אחד ירשום לעצמו, אפילו תדווחו למנהלים שלכם. איזה תובנה אחת לקחתי? פעולה קטנה. תאמינו לי, כל פעולה תקדם אתכם עוד צעד אחד קדימה. אז מה אני עושה בכלל ומי אני? אם הבנתם שכשאני מסתכל עליכם, זה בעצם מה שיש לי בראש. אני בעצם רואה רשת, אני רואה ארגון, שזה בעצם אנשים שמחוברים. ולפי מה שאמרתי, כשאני רוצה שארגון ימשיך לצמוח ולהצליח, איפה הפוטנציאל הזה יושב? הוא יושב אצל כל אחד מכם, אצל הלקוחות שלכם. מה יכול למנוע מכם לממש את הפוטנציאל הזה? לפי דעתכם? מה יכול לתקוע רשת ולהמשיך לצמוח? מה? כל הכבוד. אני קורא לזה חסימות. ובעצם המקצוע שלי, אני אינסטלטור ניהולי. אני בסך הכל מלווה מנהלים ומנכ"לים והנהלות בדבר אחד. איך מייצרים תרבות של שיתוף פעולה? כל החיים אמרו לי, מרק, no news, שקר וכזב. זה שקר וכזב. no news, תתחילו לרעוד. הלקוח קונה, הוא לא מתלונן. no news, שקר. כי קודם כל, כשאני רוצה לשפר שירות, אני צריך לדעת לזהות מהם המרכיבים שחשובים בעיני הלקוח. למה אני אומר? כי בהרבה מקרים אני רואה ארגונים משפרים את השירות, משקיעים מיליונים, אבל כל מה שהם השקיעו, זה לא מעניין את הלקוח. זה לא מעניין אותו. לא מעניין. משקיעים לך בתפאורה, בזה, בלהגיש לו קפה, זה לא מעניין אותו. לכן תיזהרו, לשפר את השירות זה קודם כל להבין מה חשוב ללקוח, איך הוא תופס את זה ולמה הוא משייך אליכם. נניח יכול להיות, סתם אני זורק שטויות, שאחד המרכיבים הכי גדולים בשירות שלכם, נניח זה הנגישות. ובשביל הלקוח להגיע אליכם נורא מסובך לו. יכול להיות שהכל טוב, אבל בשביל זה יכול להפיל לכם את העסקה, כי לא עליתם על זה. לכן צריכים לדעת להיכנס בראש של הלקוח ולהבין איזה מרכיבים מביאים לו ערך. והסך הכל של אלה זה נקרא חוויית הלקוח. עכשיו, איך משפרים שירות? נורא פשוט. זה תהליכי משוב. זה המנגנון היחידי ללמידה ולשיפור מתמיד של השירות ללקוח. תרבות השירות זה תרבות המשוב. אם אתם רוצים לשפר את השירות, זה אומר שאתם צריכים להתעסק בתהליכי משוב. אין דרך אחרת. אני לא מחדש שום דבר. הטייסים, אני לא רוצה להגיד הכי טובים בעולם, אבל בוא נגיד מה טובים בעולם, הם לא רחוקים מאיתנו. אתם יודעים למה הם כל כך טובים? למה? כי מה יש בתרבות שלהם? משוב, פשוט מאוד. כל הזמן בצמיחה ולמידה, אין משהו אחר. תאמינו לי, הם אנשים עסוקים לא פחות ממני ומכם. בטייסת טיסה עוצרים 3 פעמים ביום לתחקר. רק נשאל את השאלה, מה יכול לגרום לאנשים כל כך עסוקים, עם אחריות גדולה מאוד, לעצור פעילות 3 פעמים ביום? יש מושג בחיל האוויר שאומר, טסת ולא תחקרת, אבל שטסת. זה טמטום. אני רציני. עשיתם שבוע של פעילות, לא עצרתם, לא תחקרתם, יכול להיות שאתם בזבזתם שבוע. זה תהליך שהוא אין סופי. דרך אגב, הוא מאוד מענה. זה נותן חוויה גדולה, אבל רוצים לדעת איך לעשות אותו. מי שרוצה לשפר שירות פנים או חוץ,
צריך לדעת שהוא חייב להפסיק לחפש אשמים. ברגע שאני מחפש אשמים, אתם תעברו ממצב שאתם מחוברים למצב של נתק. מה שהאשמה עושה היא פשוט מאוד מפרידה. וברגע שיש האשמה, שני הצדדים נסגרים, וזה כבר לא שיח פתוח. ולכן כל האינפורמציה שתצטרכו לא תהיה שם. ואנחנו כולנו יודעים לשחק אותה. כשאני משחק אותה, אף אחד לא הרגיש שאני נסגרתי. אבל את המידע לא תקבלו. זה המחיר של חיפוש אשמים.